זהות, החיפוש אחר עתיד טוב יותר לישראל. עמנואל שחף יחד איתנו. שלום שלום עמנואל. שלום שלום. על רקע הספרים שנמצאים באמזון, גם כמובן באנגלית, והרצאות, מפגשים שלך בארץ, גם ברחבי העולם, בארצות הברית. תקשיב, בדיווח הדו-חודשי, נבואות אנחנו נמצאים בסיפור של גל חוויות של אבק שריפה, בין הדיווח האחרון לעכשיו, אני אומר את זה בצער, אבל כל הנבואות שלך, כל התחזיות שלך, כל הניתוחים שלך התממשו אחד לאחד לאחד. זה מצער, זה באמת מצער, אבל ג'נין, דיזינגוף, באר שבע, פה, ליד רמת החייל, בני ברק, רמת גן, אפשר ממש, הכל קורה, בערביי ישראל. יש כלים, אנחנו גם כן נצטרך להתמודד עם זה בעתיד, כל עוד שאנחנו לא מטפלים בסכסוך, וזה כמובן הממשלה הנוכחית לא מתכוונת לעשות, לפחות ככה זה נראה. אנחנו נשארים עם הסכסוך, והקיצונים בשני הצדדים גם קיצונים בתוך הכנסת וגם המחבלים עושים מאמץ מאוד גדול לפעול נגד ממשלה שהיא קודם כל יהודית ערבית, שזה ממש התפתחות מאוד חשובה ומאוד מעניינת. אני חושב שהרבה מאוד אנשים מבינים שיש בזה עתיד, כי רק ממשלה משותפת יהודית ערבית יכולה לטפל באמת בכל מה שצריך לטפל, ולא רק להתמקד במה שמעניין את החברה היהודית. זאת אומרת, אתה בא ובעצם מסתכל ואומר במפה, אתה מאבחן שקיצוניי העולם מתאחדים? כן, קיצוני העולם אצלנו, בעולם שלנו, מתאחדים על מנת לסכל את הממשלה היהודית הערבית, כי זאת ממשלה שמאיימת על המציאות שלהם. ואנחנו צריכים לפעול על מנת למסד אותה. עכשיו, כשאתה מדבר על זהות החיפוש אחרתי טוב יותר לישראל, ורואה את גל הפיגועים הנוכחי, קודם כל איזושהי תחזית שלך לעתיד הקרוב, האם לגל הזה מאחורינו, או שזה כמו מן עקומת סינוס, אולי טיפה ירד? זה ימשיך, זאת אומרת, זה ימשיך, עולה יורד, אנחנו נפעיל כוחות. ג'נין, הכוחות האלה יגרמו בתגובות קשות יותר, אחרי תקופה מסוימת יהיה יותר או פחות, בהתאם לנסיבות, גם הכלכלה כמובן משפיעה וכל מיני דברים אחרים. אבל זה ימשיך, אין סיבה שזה לא ימשיך כל עוד שאנחנו לא מטפלים בשורש הבעיה. והשורש הבעיה עד כדי כך אנחנו מרחיקים את הטיפול בו, שאפילו בכנס שהיה אתמול בירושלים בנושא של החוקה לישראל, בנוכחות צמרת בית המשפט העליון שעבר, ומשרד המשפטים והאקדמיה, במכון לדמוקרטיה, אורגן על ידי המכון לדמוקרטיה, שני הנושאים המרכזיים שבעייתיים או שלא עלו, אוקיי, מה שלא עלה למשל בנושא החוקה, מי העם שכותב את החוקה, זאת אומרת, החוקה בדרך כלל מתחילה עם איזשהו משפט, we the people, אנחנו העם. מי אנחנו? עכשיו, אנחנו לא, זאת אומרת, יש פה בעיה, יש פה מחלוקת, כי זה לא ברור לגמרי. והנושא השני, שעלה בשוליים על ידי אחת המרצות מאוניברסיטת בר אילן, דוקטור מנאל טוטרי ג'וברן, שהיא הזכירה לנו שכל נושא הגבולות לא טופל. איך אפשר באמת לכתוב חוקה למדינה שאין לה גבולות, או אין לה גבולות מוסכמים, ואין לה, היא לא סגורה על הגבולות. כל נושא הכיבוש, איך אפשר בכלל לטפל בכתיבת חוקה למדינה דמוקרטית, חוקה שזה אמור להיות מוצר ליברלי, כאשר המדינה הזאת מנהלת כיבוש כבר 55 שנה. אז אנחנו עדיין לא מבינים כמה אנחנו זקוקים לצאת מזה וכמה אנחנו צריכים לטפל בזה. החזרה של ראש הממשלה על כמה אנחנו הצלחנו למנוע פיגועים
זה עוזר לנו, לא עוזר לנו, כי אנחנו, מיד אחד אנחנו מונעים פיגועים, ומיד השנייה אנחנו בעצם גורמים לכך שיהיו עוד פיגועים. מאמר מרתק של בית מיכאל. כן, של בית מיכאל, שכתב בארץ, שצריך באמת לשאול כמה פיגועים אנחנו הולכים לגרום לזה, לכך, לגרום על ידי זה שאנחנו פועלים ביד קשה מאוד, בשטחים בג'נין, עכשיו בג'נין, אבל גם באזורים אחרים, לפעמים גם בירושלים, שזה בוודאי גורר תגובות קשות. וככה אנחנו חוזרים לגלים ונשארים בהם, ולא מצליחים לפתור את הבעיה. זאת אומרת, אם אני מבין נכון מה שאתה אומר, עמנואל שחף, אתה בעצם מסרטט משוואה. אתה אומר שכל עוד מדינת ישראל לא הגדירה את הגבולות שלה, וממילא לא הגדירה מי בתוכם ומי מחוץ להם, וגם מי שבתוכם צריך להיות אזרח שווה, כי זאת מדינה דמוקרטית, נכון. וליהנות מחופש וליהנות מתקווה. בסופו של דבר יש פה גם אוכלוסייה שהיא below the line, השקופים ערביי ישראל, גם אוכלוסייה שהם under the line, הפלסטינים בשטחים, שהייאוש נעשה יותר נוח, ואז אב יכול להספיד את בנו המחבל הרוצח, כי בעצם אין שום תקווה להם. אין תקווה, נכון. אין תקווה, אין עתיד, אין חזון, אין כלום. הכל נשאר אותו דבר. ואנחנו, והממשלה הזאת, מסיבות לא כל כך ברורות לי, לא מנסה אפילו לצאת מזה. ובתוך ספר הפדרציה, והספר על מציאת המפה, מציאת לצורך העניין, התסריט לעתיד טוב יותר כאן לישראל, אתה בא ואומר, רעיון הפדרציה בעצם פותר את כל העולמות. כן. מגדיר דמוקרטיה, מגדיר מפה, נותן תקווה, הופך את כולם לשווים, אף אחד לא נעקר, ואם יש תקווה וכולם שווים, אז ממילא בשורש מתייתר הצורך לייצר פיגוע. נכון, בדיוק זה מה שקורה. זאת אומרת, זאת הדרך להתקדם, זאת הדרך לצאת מהסבך הזה, מהמחזוריות הזאת, ואנחנו צריכים פשוט לציף את התוכנית שלי, שלנו, על מנת לתת לו לצבור תמיכה ציבורית. ואתה בפגישות בנושא הזה גם בארץ וגם ברחבי העולם, ופה בארץ תוך כדי זה, בנגב, לצורך העניין, עוברת עוד שלב הצעת כן. חקיקה, שבעצם כתגובה ציונית עולמת, הולכים לבנות כמה ערים חדשות בנגב, כאשר ברור לחלוטין מכל עקרונות של התכנון, האזורי וגם הדמוגרפי, שאין מקום לבנות ערים חדשות בנגב. אם צריך לעשות משהו, אז צריך למצוא פתרון לבזורה הבדואית, קודם כל לפני כל דבר אחר, ורק לחזק את הערים האחרות שכבר קיימות, ובמקום לשים עכשיו ערים חדשות באמצע הפזורה, איזושהי טענה שזה נותן ביטחון לישראל. לא ביטחון ולא בטיח, זה פשוט הדבר משולל כל יסוד לעשות את זה, ואני מקווה שימשיכו לפעול נגד זה גם ראשי הערים בנגב היום. כרגיל לקראת סיום כל דיווח, עכשיו אנחנו רוצים לתת איזשהו אפסייד. אז משהו משהו אופטימי. משהו חיובי, אופטימי. בשורה טובה. בשורה טובה, שיש בינתיים, יש כ-150 מלכרים יהודים ערבים מעורבים. כולל פלסטינים? כולל פלסטינים, כולל גם ממדינות ערב בסביבה הקרובה, שפועלים יחד על מנת לקדם את הקשר בין people to people, מה שנקרא בין בני אדם, וגם לקדם את השלום. והם זכו עכשיו מממשלת ארצות הברית לתקצוב של $50 מיליון למשך שנה, במשך 5 שנים. וואו. שזה בוודאי, בוודאי יקדם את נושא השלום ואת נושא השיתוף הפעולה בין העמים באזור, וטוב שכך. זה מדהים, כי בסופו של דבר יש פה גם חיבור, ואתה מוצא את עצמך גם בפגישות בחוץ לארץ, ואתה מרגיש שהקרקע שמחפשת איזשהו פתרון יצירתי אחר, זולת הפתרונות הלא מתממשים כרגע, הולכת ומבשילה גם בכיס. ברור, ברור לגמרי שגם בחול מחכים לאיזשהו משהו חדש, כי בחול פחות מבינים כמה שתי מדינות ככל הנראה לא תהיינה כאן. אבל, והם עדיין מדברים על זה, אבל הם בוודאי ובוודאי פתוחים
גם בקהילות היהודיות וגם בממשל במדינות אחרות, אנשים הם פתוחים להצעות חדשות, ואנחנו נקדם את הפדרציה כפי שאנחנו עושים עד עכשיו. עמנואל שחף, אנשים שרוצים להיות חלק מהקהילה, רוצים לבוא להרצאות, רוצים להיות חלק מתוך הספר בעברית, באנגלית, במועד המתאים בערבית, ליצור קשר ולחפש מה בפייסבוק? כן. עמנואל שחף? עמנואל שחף, או זהות החיפוש החרדתי טוב יותר לישראל. ויש גם תנאי סף, רק תגובות מכבדות. אפשר להתווכח. בעדיפות, בעדיפות. בעדיפות על, כמו שאנחנו אומרים. עמנואל שחף, זהות החיפוש החרדתי טוב יותר לישראל, הרבה מאוד תודה לך. תודה רבה.